אז ערב טוב, אנחנו במפגש מספר 35. עינת, אנחנו דיברנו איתך, זה היה עוד בתחילת הדרך, כן. זה לא רק הספקנו הרבה, אנחנו גם קבענו איתך מפגש די ככה רחוק, כי אמרתי, סייבר זה כבד, אנשים צריכים להיות מוכנים נפשית לעכל את זה. והסתכלתי לפי התוכנית הלימודים שלנו שזה, שהמקום הנכון לשלב את זה דווקא לקראת הסוף, שאנחנו עכשיו לומדים תחומים מתקדמים של אתיקה, רגולציה, ממשל, משפט, זכויות וכל הדברים האלה, משבר, איך מנהלים משבר, ועד בא לנו בדיוק עוד חתיכה בפאזל. עוד משבר. עוד משבר. עינת היא באמת משבריסטית. האמת שהיא, אמרתי לה את זה, והיא אמרה, לא, אני דווקא בחורה מאוד נחמדה, והיא באמת ככה, כמו שאתם רואים, חיכתה בסבלנות כל כך הרבה זמן לבוא אלינו, ושאלתי אותה, עם כל העיסוקים שלה, למה היא עדיין הסכימה, כאילו, מה גרם לה לבוא לפה? והיא אמרה שהיא אוהבת לדבר עם הסטודנטים, שיש פה פוטנציאל, ולא משנה כמה יבואו, היא פה, אבל זה זה שליחות, וזה, אני ממש מודה לך, עינת, על הכל, על הסבלנות, על זה שאת פה, איתנו, מוכנה, ובבקשה, אנחנו מעבירים לך את השרביט. אז לא היית צריכה הרבה מתרבה תכלס, בואי, סתם שיחקתי את הקשה להשגה. טוב, אז באמת, לי קוראים עינת מירון, ואני מתעסקת בארבע וקצת שנים האחרונות, במה שנקרא Cyber Resilience. Cyber Resilience בהגדרה זה הערכות, זה חוסן ארגוני בעצם, זה יכולת להכיל אירוע סייבר, אפרופו משבר. ואני מעדיפה באופן אישי, למרות שזה פחות משתלם כלכלית, אני מעדיפה להגיע לארגונים בפרה, אפרופו מה שאמרת שכבר קניתם ביטוח סייבר, אני מעדיפה להגיע לפני שקונים את ביטוח הסייבר, כדי באמת להבין על מה מדובר, לתת את כל תמונת המצב, שהארגון יוכל לשקול את הדברים בצורה שמבוססת באמת על ידע ועל הבנה ועל דברים קונקרטיים. אני מגיעה לתחום הזה אחרי 20 שנה בעבודה שיווקית, זאת אומרת, אני דווקא מגיעה מיחסי ציבור, משיווק, מניהול משברים, אבל תמיד עבדתי בתחומים האלה עם חברות אבטחת מידע. זאת אומרת, אני משנת 2000 בעצם עובדת עם חברות אבטחת מידע בישראל, עבדתי עם מקאפי כאנטיווירוס מהראשונים שהיו פה, ועם פורטינט, והייתי מרקום בקומסק. את מכירה את העולם שלנו. אני מכירה את העולם שלכם מצוין, לא, זה מה שאני רוצה להגיד, שבתפיסה שלי, קודם כל המעבר שלי למה שאני עושה היום היה מאוד מאוד טבעי, כי אפרופו משברים, לא מפריע לכם שבן ציפור מציץ, נכון? לא, הוא חמוד, מה? הוא רק יושב עליי, זה פשוט לא יאמן הכלב הזה, פשוט יושב. הכלב הסייבר הראשון, מה שאני... לא, שוקו הכלב הסייבר הראשון, שוקו מגיע איתי לכל המיטפים של הקבוצה שלי. אוקיי. כן, אבל בנצי יקבל את הסגן. אז דווקא, אני את אירוע הסייבר הראשון שלי בעצם ראיתי ב-2005, כשעבדתי עם קומסק, ואז התפוצץ הסיפור של הסוס הטרויאני של מיכאל האפרטי, וככה דרך הצוותים של קומסק בעצם פעם ראשונה בכלל שמעתי והבנתי שיש דבר כזה שנקרא מתקפת סייבר. ואז ככל שעבר הזמן, נחשפתי לזה יותר ויותר דרך העבודה, כשהיתרון שלי, שמצד אחד אני באמת עובדת כל החיים עם חברות אבטחת מידע, מצד שני, הממשק שלי הוא תמיד להנהלה, כי בשיווק, אתם יודעים, מדברים בעיקר עם ההנהלה כדי לתווך את המסרים, כדי להגדיר. ואז פשוט לפני 4.5 שנים, פחות או יותר, משבר גיל ה-40 ככה התחיל לבעבע, וחברים טובים מהתחום שהכרתי, חלקם הכרתי באירועים, חלקם הכרתי לאורך הזמן, אמרו לי, שאלו אותה, מה אני עושה? מתחיל לשעמם לי, מה... די, את השיווק אני מכירה מתוך שינה, אני כבר מכירה את כל הנוסחאות, את כל הנוסחים, ומתי כדאי להוציא את זה. צריכה משהו חדש. והם אמרו לי, תחשבי על זה, מצד אחד את יודעת לדבר את השפה של ההנהלה, מצד שני, אירועי הסייבר נהיים עכשיו אירועים יותר מוחשיים ברמת הביזנס, זה כבר לא דברים שרק הצבא מכיר, או שהם רק באמת ברמה מדינית.
והמזל הגדול שלי היה שבאותו שבוע שבו דיברתי עם שלושתם, אחד היה בכיר מאוד באמן, אחד היה בעצם ה-CTO, מנהל הטכנולוגיות במוסד, ועוד אחד היה ב-770, שזאת הייתה יחידת הסייבר בעצם בשבת. ובאותו שבוע שאני מדברת עם כל אחד מהם על קפה בנפרד, התפוצץ הסיפור של וואנאקריי. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, מכירים, נחשפתם. וואנאקריי היה וירוס שבעצם אנחנו כציבור גילינו אותו ביום שישי ב-10 בלילה, כשסגן שרת הבריאות באנגליה יצא לתקשורת ואמר, חבר'ה, יש וירוס שכרגע משבית 150 בתי חולים בממלכה, מצטערים, אל תגיעו. ותחשבו שזה קרה בסך הכל מאי 2017. אנשים שעברו התקף לב, שבת, תאונת דרכים, כל דבר אחר, לא יכלו להתקבל ל-150 בתי חולים ברחבי אנגליה, בגלל וירוס שנקרא וואנאקריי, שעשה נזקים באמת מאוד מאוד משמעותיים. אחר כך הווירוס הזה, הווריאנט שלו התפתח למשהו שנקרא נוטפטיה, שעשה נזקים אחרים. זאת אומרת, זה נשמע כמו הקורונה בול, מה? כן. התפשטות של מגפה ושל וירוס פיזי, פיזיולוגי לצורך העניין, מאוד מאוד דומה להתפשטות של וירוס. הייתי חושבת שאני רק וריאנט הדלטה, המשיך ככה לטייל וזהו. חד משמעית, ואני ממש לא אפידמיולוגית ולא רופאה ולא שום דבר שקשור בתחום, אבל אין לי בכלל ספק שאחרי הדלטה אנחנו נחשף לזן חדש, שגם הוא יפתח עמידות, ואחר כך יבוא זן נוסף, ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, כי זה הרציונל. זאת אומרת, בתקופה כשאני טיפלתי באנטיווירוסים, בתחילת שנת 2000, אני שוב, אני לא יודעת כמה אתם זוכרים, אבל וירוסים היה למשל נימדה, שהיה אחד הווירוסים המוכרים, היה נימדה A, ואז היה נימדה AB, ואז היה נימדה ABC, AB, ACD, זה ממש התחיל באיזשהו רצף של אותיות נוספות. תסלחי להסביר לי את זה, זה משהו שכאילו פועל בפני עצמו, שהם מראש מתוכננים הווירוסים האלה, לא הבנתי איך זה הופך להיות A, B, A, C, A, B, C. באנטיווירוס, מה שנקרא, הדרך של האנטיווירוס בעצם לזהות וירוסים, היא באמצעות חתימות. אז ברגע שחוקרי אבטחת מידע מזהים שיש וירוס חדש, אז אם הם רואים שהרצף שלו מאוד מאוד דומה לרצף של איזשהו וירוס מקור, אבל משהו שהמשתנה קטן בזנה ופתאום נראה אחרת, עושה משהו אחר, הוא עובד אולי יותר מהר, הוא מחפש גישה לפורט אחר, אז הם פשוט שינו לו את השם, במקום לשנות, להמציא לו שם חדש לחלוטין, פשוט הוסיפו לו נימדה A, נימדה B, נימדה C, נימדה... והיו וירוסים כאלה עם עשרות של תוספות. עכשיו, כל אחד כזה היה ניואנס קטנצ'יק ששינה משהו בהתנהלות. אז אין ספק שזה גם משהו שאנחנו רואים אותו בהתפשטות הזאת של הקורונה. שוב, אני לא מהתחום הזה, אבל זה חד משמעית עובד באותה צורה. ואז בקיצור, הבנתי שזה הולך באמת למה שחשבתי שאני... מעניין אותי, כי באמת הווירוסים מתחילים להיות יותר מסוכנים ברמה העסקית היומיומית, והם לא רק איזשהו איום שביבי מדבר על איראן, שזה בסדר, זה נכון, זה קורה, אבל יש דברים שהם קצת יותר יומיומיים. והתחלתי לחקור את זה קצת, ודיברתי עם הרבה מנהלי אבטחת מידע, והתייעצתי עם המון המון אנשים. ואז התחלתי לפתח את התפיסה של מה שאני בעצם עושה היום, שגם היא אגב מתעדכנת כל הזמן, זאת אומרת, היא גם מתעדכנת כי הידע נצבר, וכי דברים משתנים. אני יכולה להגיד לכם שמתקפות הכופר, שאתם בטח שמעתם עליהם ושומעים עליהם כל הזמן, מתקפות הכופר של היום, של 2021, הן לא מתקפות הכופר של 2017, כשוואנאקריי כווירוס כופר תקף, הן נראות אחרת לחלוטין. כשלא לדבר על זה, שמתקפות כופר בכלל נמצאות פה מאזור 2008-2012, אני זוכרת שב-2012 כבר דיברנו על למה אנשים לא צריכים לשלם כופר כשהם מקבלים איזושהי פנייה למחשב, כי בהתחלה מתקפות הכופר חיוונו יותר למחשבים הפרטיים. התוקפים עשו פה רבע ביטקוין, שם חצי, עשו סכומים קטנים, מאנשים, הם עוד לא השכללו את השיטה כדי לבצע מתקפות של עשרות מיליונים בדולרים בביטקוין.
וזהו, ובעצם ככה, משם התחלתי להתגלגל, התחלתי לכתוב פלייבוקים, מה שבעצם, זו ההמלצה שלי לכל ארגון שיהיה לו פלייבוק, שאני כתבתי שכל אחד אחר כתב, אבל שיהיה לו מסמך ברור, שעוזר לו לקבל החלטות ולפעול, ולא לפספס שום סעיף בדרך, לא ברמה המשפטית ולא ברמה הרגולטורית, ולא ברמת הדיווח ללקוחות שלו ולספקים שלו ולבעלי העניין שלו, שההתנסחויות שלו יהיו התנסחויות אינטליגנטיות, אפרופו מה שהתחלנו ככה לדבר לפני שעברנו למוד הרשמי, שירביט למשל, שירביט זו דוגמה מצוינת לחברה שלא הבינה איך היא צריכה לנהל את האירוע הזה ברמה התקשורתית. אני יכולה להגיד לכם שכששירביט הוציאה את התגובה הראשונה שלה, שיש לי אגב אותה במצגת שאני אשלח לכם, שיהיה לכם ככה אחר כך לדפדף בה, אבל כן, יש לנו איזשהו אירוע, המספרים הם קטנים, זה לא פוגע באף אחד, זה שטויות. אני כתבתי את הנוסח שאני חשבתי שצריך להיות לתגובה, במקום התגובה הזו, וזה היה אחד הפוסטים הכי נצפים שלי ever בלינקדין, ברמה של עשרות אלפים. אז הפלייבוק אמור בעצם באמת לאפשר איזושהי חשיבה קצת יותר אינטליגנטית בתוך כאוס, אפרופו משברים. אני תמיד אומרת, יש תהליך עבודה יחסית סדור בלנהל משבר של חלף פג תוקף, של חתולים על הדלפק, של כל משבר שהוא. אירוע סייבר הוא לא משבר שהוא סטטי. הוא משבר שהוא מאוד מאוד דינמי, בעיקר כי יש לו המון המון השלכות, והחלק היותר משמעותי בו, זה העובדה שהתוקף משחק בנו. ראינו את זה באירוע בשירביט בצורה מובהקת. אפילו דרישת הכופר, שהגיעה יומיים אחרי שכל המידע כבר לכאורה היה בחוץ, הייתה משחק לחלוטין. זאת אומרת, כולם חשבו שזה אירוע כופר, ואני אמרתי, חבר'ה, אז אין פה שום אירוע כופר. זה לא יכול להיות אירוע כופר מכל מיני סיבות, אני תכף ארחיב למשל, למה זה היה לי מוכרח מובהק שזה לא אירוע כופר, אבל כשאנחנו נמצאים במשבר סייבר, אנחנו תמיד צריכים לקחת בחשבון את התוקף, שעושה עלינו מניפולציות, שיכול להפעיל עוד כלים שאנחנו לא תמיד מודעים אליהם במהלך המתקפה שהוא מימש, אנחנו לא יודעים מה הוא כבר עשה ברקע, עד שאנחנו לא נחשפנו לאירוע, זאת אומרת, זה שהוא מאיים שהוא ידליף מידע החוצה, אולי הוא כבר עשה את זה, אולי אנחנו נגלה את זה רק בעוד חצי שנה. יש הרבה מאוד אירועי סייבר שאנחנו רואים שמתרחשים בנקודת זמן מסוימת, וחצי שנה, שנה אחר כך, אותה חברה חוטפת אירוע נוסף. איך יודעים בדרך כלל שהוא כן פרץ למערכת, הוא שולח איזשהו סימן או משהו? אז כן, אז התוקפים בדרך כלל מה שהם עושים, הם פשוט שולחים, הם קודם כל, ברמה הבסיסית, כשיש השתלטות על מחשב, את קודם כל רואה את זה ויזואלית. את פותחת את המחשב שלך, ואת רואה שמופיע לך הודעה. עכשיו, זה נורא תלוי בקבוצות התקיפה, יש המון סוגים של קבוצות תקיפה. אבל מרבית קבוצות התקיפה שהן באמת במוטיבציה פיננסית, כספית, אומרות לך בצורה מדורה, היי, זה אנחנו, זה השם שלנו. כמו שאת שמה לב, המחשב שלך נראה עכשיו לא כמו שאת רגילה לראות אותו, הם נורא נחמדים, הם גם מתנסחים בצורה מאוד מאוד אינטליגנטית, ואנחנו נשמח להחזיר את המצב לקדמותו, הנה מספר הארנק הדיגיטלי שלנו, ותעבירי איקס כסף. אז זה קודם כל. יש כמובן כל מיני תהליכים אחרים שבהם פתאום את רואה שהמחשב לא עובד כמו שאת רגילה אליו, שיש איזושהי העתה בביצועים שלו, שהעכבר זז מעצמו. יש כל מיני סוגים של, של, של דרכים לראות את זה. בארגונים גדולים יותר, אז כמובן שיש מערכות סוק, מערכות חדרי ניטור, חדרי ניטור של בקרת אירועים, שאמורים לזהות את האנומליות האלה. הם יודעים שהארגון עובד בתקשורת בקצבים למשל מסוימים, ואם פתאום הקצב מועט או מועט, או אם פתאום מזהים שיש פאקטים של דאטה שלא אמורים לצאת, כי איזושהי מערכת הרימה דגל אדום, אז הם צריכים לחפש ולבדוק. זאת אומרת, זה התפקיד שלהם. הם אמורים לחפש בדיוק את החריגות האלה בתוך היומיום, בתוך השגרה, ולהרים דגל אדום.
למנהלי הבטחת המידע שעובדים איתם, למנהל המשמר, whatever, אבל יש דרכים גם לעשות, זה חלק מה... זה אגב בדיוק חלק מאותה הערכות שאני מדברת עליה, כי הנה באמת דוגמה משיחה שהייתה לי היום, אמר לי מנהל הבטחת מידע, שהוא רוצה לדעת מה הוא עושה, בתוך 48 שעות מהרגע שהוא מבין שהוא באירוע סייבר. 48 שעות זה game over לחלוטין. זאת אומרת, הלוואי ויהיו לך 48 דקות להגיב. הלוואי ויהיו... אני, אז, בן אדם שאומר... איזה תגובה יכולה להיות לו? זאת אומרת, אם כבר השתלטו לו על המחשב... לא, אז יש... קודם כל יש הרבה דברים שאפשר לעשות. זאת אומרת, קודם כל... תראי, אני הרגע אפרק את זה לשניים. קודם כל יש את הצוותים הטכנולוגיים שהתפקיד שלהם, מה שאני, הם כמו פלוגת מילואים שהם מוקפצים בכיתת כוננות, במיידי להגיע מהר לאירוע, אם זה ברימות ואם זה פיזי, ולהתחיל להבין מה קורה שם. מי התוקף, האם זה וירוס, קוד זדוני שאנחנו מכירים אותו, שכבר יש איזושהי היסטוריה לגביו, ואנחנו יודעים מה מפתח ההצפנה שלו, אנחנו יודעים מה, איך הוא מתנהל ומה הוא מחפש, ואז הם מתחילים את העבודה שלהם, העבודה הטכנולוגית שלהם. מצד שני, יש את העבודה העסקית, שהארגון צריך עכשיו לנהל את הפעילות שלו במהלך תוך כדי מתקפת סייבר, כשיש לו עובדים שהגיעו ליום עבודה, שיש לו ספקים שצריכים לקבל תשלומים. אגב, אולי העובדים מחר צריכים לקבל משכורות, אבל המחשבים מוצפנים, מה עושים? שיש לו רגולטור על הראש, שרוצה לקבל לפחות עדכון, לפחות דיווח, על זה שיש לו אירוע. הרשות להגנת הפרטיות רוצה תוך 72 שעות לקבל דיווח. זאת אומרת, זה בחוק? זה בחוק הדבר הזה? הרשות להגנת הפרטיות זה לא חוק, זו תקנה, אבל היא מחייבת. אוקיי. זאת אומרת, כל חברה בישראל שעוברת אירוע סייבר צריכה להודיע? או לא דווקא? לא, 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 ממש לא. יש, הרשות להגנת הפרטיות, אנחנו קופצים פה בין הרבה נושאים, תגידו לי אם אנחנו, אם זה עושה לכם שכל, ואם... הרשות להגנת הפרטיות זה גוף אחד, זה גוף שהוא נמצא היום תחת משרד המשפטים, והתפקיד שלו זה בעצם לוודא שארגונים שומרים על פרטיות המידע שהם אוספים אצלם. יש לי המון ביקורת עליהם, אם אתם מתחברים אליי בלינקדין, אתם פשוט לא מפסיקים לקרוא ביקורת על הכלום שהם עושים בעצם. אבל עדיין הם תקנה מחייבת, זאת אומרת, אני עדיין לא יכולה להתעלם מהם, אני לא יכולה להגיד להם לארגון, תשמעו, הרשות להגנת הפרטיות עוד לא הפעילה אכיפה על אף גורם שאפר את התקנות שהיא כתבה, ולכן בואו לא נתייחס אליה. אני לא יכולה להגיד דבר כזה. אז זה לא חוק, זה תקנה, אבל הם... הלוואי ויום אחד הם יהפכו לחוק, והלוואי ויום אחד הם גם יאכפו את החוקים של עצמם. זאת אומרת, זה אני אומרת במאמר מוסגר. מעבר לזה, יש המון רגולטורים. אם את גוף בנקאי, יש לך את הפיקוח על הבנקים, ואם את גוף שנסחר בבורסה, יש לך את הבורסה כרגולטור, את הרשות לניירות ערך. ואם את גוף מוסדי, יש לך את רשות לפיקוח שוק ההון. ואם את גוף רפואי, אז יש לך את משרד הבריאות. אמנם במשרד הבריאות עדיין רגולציה מאוד מאוד מובהקת, אבל יש את היפה. שזו חקיקה אמריקאית, שגם כן אחראית לכל נושא דלף מידע והגנה על פרטיות. כן, זאת אומרת השבוע גם על ה-GDPR שמבקשים לברוח על זה. בדיוק. אפרופו הרשות להגנת הפרטיות, הלוואי ויום אחד באמת הרשות להגנת הפרטיות תיקח את התפקיד שלה ברצינות שה-GDPR לקח אותו. כי היום את לא תמצאי באירופה, אגב גם בישראל, כל ארגון מקומי ישראלי שמחזיק היום בדאטה, של תושבי האיחוד האירופי, של אזרחי האיחוד האירופי, נזהר בנושא הזה בצורה, אין דרך אפילו, זה מאוד מאוד מטריד אותם. זה אחד הדברים, הם הכי מפחדים מזה. למה? כי קודם כל האיחוד האירופי מפרסם את הכנסות שהוא נותן לחברות שמפרות את החקיקה. הוא במקרה שלו זה כן חקיקה. אז יש קודם כל פרסום של ההפרות, והכנסות שם הם כבדים. הכנסות של ה-GDPR הן כנסות מאוד מאוד כבדים, ברמה של עשרות מיליונים. ה-GDPR גם ניחס לעצמו את היכולת לקנוס חברות עד 4% מסך ההכנסות של הארגון, ולתבוע ברמה הפלילית את המנכ״ל של החברה. זאת אומרת שאם לא הכנתי את החברה שלי, זאת אומרת אם אני
עוד פעם, אנחנו B2B, אנחנו עובדים מול עסקים, אבל לא משנה, אם יש לי ברשימה אזרחים אירופאים, אפילו שהם אנשי עסקים, וקרה משהו ופרצו לי למחשבים, אני... את יכולה, העסק שלך ממש יכול להיסגר, אם לא נערכת לזה, לפחות ברמת חובת הדיווח למה שהם מבקשים, והם גם מחייבים שיהיה גורם שנקרא DPO, Data Protection Officer, משהו כזה, שהתפקיד שלו באמת הוא להיות, הם לקחו בחשבון, אני אגיד לך אפילו יותר מזה, הם הגדירו בחקיקה שלהם שה-DPO יהיה מינוי של לפחות שנתיים, שבשנתיים האלה אי אפשר אפילו לפטר אותו. וואו, אבל תגיד לי שאלה, איך הם כאילו, זאת אומרת, אם חברה בכל זאת קרה ופרצו אליה, ויש לך DPO והכל בסדר, אז הם לא מענישים על זה שלא שמת איזושהי טכנולוגיה הגנתית, גם על זה הם מענישים? או ש... הם יענישו אותך אם הם יגלו שאת לא ביצעת את מה שהתקנות מבקשות. זאת אומרת, הם למשל אומרים, את כבר שומרת מידע, אז קודם כל בואי נבדוק מה מהמידע שאת שומרת, את אכן צריכה לשמור. את כבר לא... ההנחה שפעם הייתה שחברות אספו את כל המידע שהם רק רצו, והוא לא בהכרח שימש לצורכי הביזנס, זה עניין שבו מתחיל להתייתר, זאת אומרת, לא מקבלים אותו. אז הם אומרים, קודם כל, תתחילי למחוק מידעים. את לא אמורה לשמור אצלך את כל העמודות שאספת לפני 5 שנים. את חלקם את יכולה להתחיל למחוק. זה דבר אחד. שתיים, אגב, הם מאפשרים לי כלקוחה שלך לבקש ממך למחוק את הפרטים שלי, ואת מחויבת למחוק אותם. זאת אומרת, אין פה שיקול דעת, את לא יכולה להגיד לא בא לי או אני חייבת את זה, את מחויבת למחוק. אז יש שם עבודה מאוד מאוד, מאוד מאוד ברורה לגבי מה צריך לעשות. אם הם יגלו שפרצו אלייך, למרות שעשית את הכל, ברור שתהיה הבנה. אבל את כן אמורה לבצע את ההנחיה שלהם, ובינינו, כשאת מבצעת את ההנחיה עד הסוף, את תהיה בסדר. כי באמת מדובר על מנגנוני הגנה כאלה, שמקשים באמת תוקפים להגיע אלייך, בסופו של דבר. הבעיה היא שמרבית הארגונים, וזה תחילת השיחה שלי ושנתיים עוד לפני שהצטרפתם, מרבית הארגונים עדיין מתנהלים בתפיסות ההבטחה שלהם, בצורה יחסית מיושנת. עכשיו, מיושנת זה אפילו ברמה של 2 ו-3 אחורה. למה? כי הם רגילים שיש איזו הבטחת מידע, והם רגילים שיש באמת את כל התקינות האלה, ואת ניסט, כניהול סיכונים, וכל מיני הנחיות רגולטוריות יחסית מיושנות. אבל התוקפים לא אכפת להם. התוקפים לא מתחשבים במה שביצעת לפי התקינה. אוקיי, אז אם עמדת בכל התקינה, הם ינסו דרכים אחרות. אז אולי הם לא ישיגו את כל המידע, הם ישיגו דברים אחרים. אולי הם ימצאו מאגר מידע שלא הגנת עליו, ששכחת מקיומו. בהרבה ארגונים שאני מגיעה אליהם היום, וזה אבסורד, אנחנו מגלים 2, 3, 5 מאגרי מידע שהארגון בכלל לא היה מודע לקיומם. למה את קוראת מאגר מידע? מה? למה את קוראת מאגר מידע? אז זה בדיוק הנקודה. קודם כל צריך להגדיר מה זה מאגר מידע אצלך בארגון. זה משפטית, זאת שאלה משפטית. אז קודם כל צריך להגדיר את זה. אבל אם אני היום מגיעה לארגון שאומר לי, יש לי, אני מנהלת מאגרי המידע שלי, אבל אני רואה שבמחלקת שיווק שלו, יש לו רשימה של 2,000 נותני שירות, ספקים, לקוחות, זוכים בהגרלה, לא משנה מה, משתתפים, שהוא פשוט שמר אותם באוטלוק. לא, הוא לא חשב שזה מספיק חשוב, זה לא, אבל זה אצלו באוטלוק. או עם המזכירה של המנכ״ל... מה זאת אומרת אצלו באוטלוק? כי הוא שלח את זה למישהו? זה הכוונה? לא, הוא מספיק שמר את זה אצלו. אצלו מה, לדסקטופ את מתכוונת? גם כתקיעה בתוך האוטלוק. אוקיי. על הדסקטופ, זה לא משנה גם איפה, אבל העובדה שבן אדם בתוך הארגון שמר אצלו רשימה של אנשים, עם פרטים כלשהם, טלפון, כתובת, תעודת זהות, זכה בהגרלה, לא זכה, לא משנה כרגע מה, שמר אצלו, ולא שיתף את מנהל הבטחת המידע שלו, שיש לו כזו רשימה, הארגון חשוף, חד משמעית. עכשיו, תחשבי על דבר הרבה יותר טריוויאלי, תחשבי על מחלקת משאבי אנוש, כמה קורות חיים הם מקבלים? 10 בשבוע, בחודש, תלוי אם הם כרגע מגייס, בזמן של גיוס, אז יש להם אולי אפילו מאות, יותר, האם כל הקורות החיים שהם מקבלים אליהם ונסרקים ונשמרים אוטומטית אצלם במחשב,
מישהו שומר עליהם בצורה מאובטחת? מישהו דואג שהמידע הזה יהיה, שלא יהיה נגיש למי שלא אמור לראות אותו? לא בהכרח. אם יש לך תיקייה שלך שהיא מאובטחת היא רק שלך, ולך יש גישה, אז כן, אם התיקיות מאורגנות, לא? אבל זה התוספת מידע. בקורות חיים יש לי תעודת זהות, כתובת, טלפון, יש לי היסטוריה של בן אדם. זה הופך את זה למידע רגיש. זאת אומרת שאם מנהלת משאבי אנוש שלי אוספת עכשיו איזושהי תיקייה אצלי, מה שנקרא בתיקיות, בתיקיות של הארגון, אוספת קורות חיים של 5 שנים, אז זה בעיה? בוודאי. כי תחשבי שתוקף עכשיו מגיע אלייך לארגון. אגב, גם אם הוא לא מחפש אותך, אין לו מושג מיד, הוא סתם פרס רשת, הוא שלח איזשהו לינק ל-3,000 אנשים, וגם מישהו אצלך בארגון לחץ על הלינק הזה, וכרגע התוקף השיג שליטה. הוא עכשיו אכפת לו אם זה מאגר מידע שאת סיווגת מראש שלו, יש לו כרגע גישה ל-3,000 קורות חיים. הוא מתחיל לאיים, להפיץ את זה. הוא מדווח בדארקנט שזה קיים, שיש לו את הרשימה הזאת שהוא רוצה למכור אותה. כל רשומה כזאת, במיוחד אם היא אותנטית, שווה הרבה כסף. יש לה גם מייל בטח, יש לה גם מייל, לא? שזה... אם יש מייל, אז אתה עושה כבר דאטה מיינינג, ואתה אוסף המון המון מידע על אנשים. אחד הדברים שהכי הטרידו באירוע בשירביט, כשהתחילו להפיץ את כל הפוליסות החוצה, זה היה העובדה שהרבה מהמבוטחים של שירביט הם עובדי שצבא, מדינה. כן. שצבא, מוסד, שבק. ואז כשיוצא החוצה, יוצאת החוצה מאות ואלפי פוליסות כאלה, שמופיעים בהם שמות של אנשים, עם הכתובות שלהם בבית, והשם של האישה, או השם של הבעל, יש איזה רכב יש להם, מה המספר שלו, מה הכתוב... זה מידע מאוד מאוד מעניין, כדי שתוקף שמבין גם אחר כך מה הוא השיג, שיוכל למנף אותו מצוין. גם שאלת תם, נגיד אם אנחנו מסתכלים ברמה של מדינה, מדינת ישראל היא מוגנת בכלל מהבחינה הזאת? לא. לא? לא. תראי, יש לנו מערך הגנת הסייבר, יש לנו את העבודה ששבק, שחלקו באמת נטמע לתוך מערך הסייבר עושה, יש עבודה שנעשית, להגיד לך שהיא מספקת, חד משמעית לא. אגב, ולא מספיק לקרוא עיתונים, לראות שקצה עברו אירוע סייבר, ובחברת חשמל היה אירוע סייבר, זאת אומרת, זה שלא הגענו למצב שהכשיכו לנו את המדינה לחלוטין, זה לא אומר שלא הייתה הצלחה. יבגני, אתם יכולים להשתלט על השידורים? בוודאי. לא? בוודאי שכן. לא? הרשת של חדש שידור היא סגורה ו... אי אפשר פנימה, היא לא קשורה לרשת... רגע, לאיזה חדר שידור אנחנו מדברים? ערוץ 12. כן. אז אני קודם כל, אני אפתיע אותך. קודם כל אין דבר כזה סגור, כי אתה נכנס לחדר שידור עם הטלפון הסלולרי שלך. או עם לפטופ. אז זה לא, אתה יודע, once יש לי... לא הבנתי, שנייה, תסבירי עוד הפעם, זה מתחיל להיות סרט ריגול, מה זאת אומרת, הוא נכנס עם הסלולרי שלו, מה זה אומר? תראי, כל עולם הסייבר הוא עולם שמשלב בתוכו מצד אחד את הסייבר הבאמת המאוד מאוד פשטני. הדברים, אני יודעת שאנחנו שומעים ורואים כל הזמן, במצגת שאני אעביר לכם, אני יכולה להראות, יש לך... אני מניחה שקיבלתם אליכם כל מיני הודעות שנקראות סקסטורשן, שתפסו אותך או אותך רואה סרט פורנו, ואם לא תשלמי לנו כסף, אנחנו... אני בדרך כלל עושה לזה דילית ומעיפה לפח. מצוין, זה מה שצריך לעשות, אבל יש אנשים שמתבלבלים ולא בטוחים אם זה באמת... עכשיו, זו מתקפה הכי שטחית, הכי מטומטמת שיכולה להיות, אבל יש אנשים שנופלים בה. ויש את הלבל הזה, יש את השטויות שנקראות עוקץ הניגרי. שבן אדם הודיע לך שסבתא שלך, אורי שלך הרבה מאוד כסף, היא חיה, היא לידך בבית, אבל את ממהרת לעזור ולשלם... לצערי אני אמונה על האינפו של החברה, אז אני מקבלת כל יום כאלה. אז יפה, אז יש הרבה מאוד אנשים שחושבים... תשמעי, לא ה-FBI, כן, ה-FBI פרסם ממש לא מזמן, שב-2018 היקף, ההונאות שבוצעו באמצעות הודעות כאלה, הודעות פישינג, היה 1.2 מיליארד דולר. וואו. היום, ב-2021, 3 שנים אחרי, אנחנו מדברים על 12 מיליארד דולר. בסך הכל קפיצה של 3 שנים. יאללה. מישהו משלם את הכספים האלה. ועדיין אלה המתקפות היחסית לא מתוחכמות, אלה המתקפות שבאמת נשלחות כסוג של שלח לחמך ומי שנופל נופל. מצד שני, יש מתקפות, קצת יותר מתורגטות, קצת יותר אקטיביות, שבהם, שנקראות ספר פישינג, או בק,
ביזנס אימייל קומפרמייז, שאני מזהה אותך כטלי, ואני מתחילה לבנות את הסיפור שלך, ואני מתחילה לחפש אותך ברשתות החברתיות, ולדעת איפה את אוהבת לאכול, ואיפה את אוהבת לעשות את החופשה שלך, ואני אשלח לך באופן אישי איזשהו מייל, עם הצעה שאת, בעדפות שלך, תחשבי שהיא מאוד אטרקטיבית, ואת תלחצי עליה, ומאותו רגע יש לי גישה לכל מה שאני רק רוצה אצלך במחשב. עכשיו, כמו שאמרו על הסינים, שהם בתוך כל אחת מהאלה, מהרמקולים האלה ששמים בבית, שהם מתקשרים שלנו. כל דיווייס חכם היום, אנחנו צריך לקחת בחשבון שמתקשר עם העולם, חד משמעית. ולכן, אז יש את המקומות האלה. ויש את המקומות שבאמת אני יכולה להיכנס עם הטלפון הסלולרי שלי, שמחובר לאינטרנט, או לשלוח דרך הטלפון הסלולרי שלי, למחשב של אותה רשת שידור בערוץ 12. אגב, לפני שנה או שנה וקצת, גנבו את כל, את כל הרשת של הישרדות לערוץ 13. את כל מה? את כל חומרי הגלם של ערוץ 13 בהישרדות. וואו. כן? זאת אומרת, הדברים האלה קורים, זה לא... אין היום שום דבר שהוא בגדר של מדע בדיוני, באמת. תחשבי על כמעט כל... אני אגיד יותר מזה, אני תמיד אומרת ש... אז מה, סליחה שנייה, חברה כמו אמזון שכרטיס של אשראי שלי נגיד בפנים, אז זה בדיוק הנקודה, שיש את החברות היותר גדולות, שהן באמת משקיעות קצת יותר, או הרבה יותר בהבטחת המידע שלהן, ולכן עדיף לך לבחור בהן, כי הן יותר אמינות. אבל זה לא שהן מוגנות לחלוטין. גם אמזון חטפה כמה אירועי סייבר בשנה האחרונה, גם אורקל הייתה חשופה, גם מייקרוסופט חשופה כל הזמן למתקפות סייבר. או שיכולות להיות כתוצאה מבאגים אצלן, מבעיות במוצרים שלהם שהם מזהים ומתקנים אותם, אבל הפער הזה בין השלב שזיהיתי, עד השלב שהוצאתי עדכון, ועד השלב שהיישום של העדכון בוצע, תוקפים מנצלים את הזמן הזה כדי לבצע את המתקפות שלהם. זאת אומרת, אין היום תרחיש מדע בדיוני בעולמות האלה. כמעט הכל נוסע, כמעט הכל קרה. תראי את הסדרה מיסטר רובוט, או תראי את מת לחיות ארבע. סרט שיצא לדעתי ב-2006, 2007, לא יודעת. ראיתי את מת לחיות ארבע, אבל אני לא זוכרת מה היה שם הסייבר. כל מת לחיות ארבע זה סרט סייבר. וואלה, אתה מתקל עליו שוב. לגמרי, אבל הוא ירגיש לך מיושן אגב. כן, מיושן, כן. מהשלב של השתלטות על בקרת הרמזורים, דרך השתלטות על הכספומטים וריקון הכספומטים לחלוטין. נכון, אני חושבת מזכירה את זה מעניין. דרך השתלטות על שיחות הטלפון, והתחזויות בשיחות טלפון. מת לחיות ארבע הוא סרט יחסית מיושן, שאנחנו מדבר על כל הנזקים שאנחנו מדברים עליהם היום, באמת, זה לא מדע בדיוני לחלוטין, זה פשוט קורה כל הזמן. אגב, מי חשב שלפני ארבע שנים אי אפשר יהיה להגיע לבית חולים? ואני יכולה להגיד לכם שלפני שנה וחצי, במרץ שנה שעברה, הייתה אישה בגרמניה שעברה התפרצות של מפרצת, משהו, לא זוכרת בדיוק את המצב הקליני שבו היא הייתה. אמבולנס נסע לכיוון בית חולים, תוך כדי אמרו לאמבולנס, אל תגיע אלינו כי חטפנו מתקפת כופר. אגב, מתקפת כופר שאתה אמורה להישלח לאוניברסיטה ליד, והתוקפים התבלבלו בשם שלה, אז זה הגיע לבית החולים. והם אמרו להם, אל תגיעו אלינו. הם הסיטו להם את המסלול, שלחו אותם לבית חולים שמרוחק 30 קילומטר מהבית חולים שחטף את האירוע. כל בעצם הנתונים שלהם לא עובדים של הבית חולים? רגע, חכי שנייה, קודם כל האישה מתה בדרך. טוב. זה דבר אחד. אז קודם כל יש לנו מקרה מוות כתוצאה מאירוע סייבר. שתיים, זה בית חולים שעבד עם 100 חדרי ניתוח. שלושה שבועות אחרי שהם קיבלו את מפתח ההצפנה בחזרה, עדיין 95% מחדרי הניתוח לא עבדו. תחשבי על זה. כזה סקייג'ל ממוחשב, הכל התבלגן? בדיוק. עכשיו לא רק זה, תחשבי שאת לא יכולה לקלוט בן אדם, כי את לא יודעת אם הוא רגיש לתרופות, ואת לא יודעת מה ההיסטוריה הרפואית שלו, ואת לא יכולה לנווט אותו בין המחלקות השונות ובין הבדיקות השונות, והיום כל בדיקות הדם, הבדיקות הכי בסיסיות, הן בדיקות ממוחשבות. אז אם אין לי דרך לדעת איך, בקיצור, כל העולמות האלה מתחברים בצורה מאוד, מאוד סימביוטית. אז זה ממש לא רק המחשב שלך והנייד, זה יכול להיות כל מערכת בעצם שהיא... נכון. אגב, גוגל פשוט, ואת תמצאי סיפורים על האי-רובוט, ועל טלוויזיות חכמות, ועל מקררים,
כל דבר היום שיש במחשב, נעלי נייק שלך, שמדברים עם השעון גרמין שלך, הכל היום, כל הדברים האלה... דווקא אולי במקרה של המקרר זה טוב, ככה נפסיק לאכול, מה אתה? בכל זאת אמרתי שינעלו אותו, שאי אפשר לפתוח. אבל אז כן, תשמעי, הדברים האלה הם, הם, הכל, הכל קשור בשני, אחד קשור בשני. ולכן, כשאומרים לי, הכל מוגן, אין דרך, אין דבר כזה. זה רק שאלה של מוטיבציה. אם אני רוצה להגיד, אם אני לא, כי אני לא אקרית, אני לא יודעת לעשות את זה. אבל תוקף שהיום באג'נדה שלו לבצע מתקפה, זה רק שאלה של כסף ושל זמן. הוא יגיע לשם. אנחנו גם יודעים שזה אפילו יותר קל. פעם, כן? שתבינו את הפעם. לפני שנתיים היה מקובל לך להגיד שתוקפים יושבים בממוצע בארגון 190 ימים עד שמתברר שהם פרצו לארגון. 190 ימים. זה חצי שנה, פחות או יותר. תחשבו שהיום אנחנו מדברים על 24 שעות, על סוף שבוע. זה הכל. הדינמיות היום היא אחרת, התוקפים היום יודעים לבצע את המתקפות שלהם בצורה מאוד מאוד מהירה. אגב, אני רוצה רגע לחזור לבק, לא לשכוח אותו, הוא חשוב, אפרופו דווקא כמי שמנהלת, דווקא ב-B2B, תוך דוגמה שקרתה לי, זאת קרתה ללקוח שאני הגעתי אליו אחרי שזה קרה אצלו, הוא ביקש שנבוא ונטייב את הנהלים אצלו בחברה. ישב סמנכ"ל כספים שלו, והעביר 50 אלף שקל לטנביס, פעם אחת. והעביר את 50 אלף שקל פעם שנייה לטנביס. ופעם שלישית. וכשזה הגיע בפעם הרביעית, הוא צעק למנכ״ל שישב חדר לידו, הם ממש ישבו חדר ליד חדר, קיר הפריד ביניהם. בפעם הרביעית שהוא קיבל את הבקשה לתשלום, הוא צעק בקול רם. די, חלאס, כבר שילמתי להם, תפסיק לשלוח אליי את זה. ואז המנכ״ל אמר לו, על מה אתה מדבר? אמר לו, שלחת לי את הבקשה להעביר את השלום לטנביס, כבר שלחתי להם. מנכ״ל אמר לו, אין לי מושג על מה אתה מדבר. וואו. מה הסתבר? שתוקפים זעיפו את כל התכתובת ביניהם, ואת הטנביס, ואת הדרישת השלום, ואת כל העניינים. מה שבאמת עשו, שוב, את המונח הוא business email compromise, הוא נעת בק, ושלחו לסמנכ״ל כספים. עכשיו, בגלל שזה 50 אלף שקל, זה סכום שהוא מתחת לרדאר מתחת החברה הזו. אז הוא לא רואה שהמייל הוא לא המייל המקורי, או שזה נראה בול את הדבר? לא, כי הכל נראה מאוד אמיתי. הכל נראה מאוד מאוד מקורי, מאוד אמיתי, מאוד מדויק, הלוגו הנכון, עם הכתובת הנכונה. הוא לא ישים לב שאולי יש שם איזשהו צ'ופצ'י קטן, שיש שם איזושהי עוד נקודה. לא תמיד את העין רואה את הדברים האלה. כן. אבל כשאתה רגיל לקבל כמה דרישת השלום בנוסח המסוים הזה, עם הלוגו המסוים הזה, מהבן אדם המסוים הזה, אין לך סיבה לחשוד. ובטח ובטח כשמדובר בסכומים שברמת נוהל, הארגון הגדיר, לא, כן, 50 אלף זה חתימה אחת או שתי חתימות, אנחנו לא צריכים יותר מזה. אז אחד הדברים שאני עושה, למשל במקומות האלה, כדי לטייב ולהפוך את ההתמודדות עם ההונאה המסוימת הזאת לקצת יותר אקטיבית, זה להתקשר לגורם ששלח את הבקשה ולבדוק האם אכן היא נשלחה. ולייצר אולי מנגנון של עוד 2-3 חתימות. את לא יודעת שיכולות לבדוק את הדברים האלה? לא הבנתי, אתה? אין איזושהי תוכנה שיכולה לבדוק את זה? לא. שיכולה להתריע על כזה דבר? אבל סליחה, ואם התוכנה עצמה תהיה מושפעת ממי תוקף? הבנתי. יש דברים ברמת סיכון שהארגון חייב להחליט איפה הוא מוכן ואיפה הוא לא מוכן. זאת אומרת, לקבוע ממש נהלים של בני אדם שמתקשרים ובודקים והכל. חובה. עכשיו, גם אם את לא רוצה להתקשר, וזה בסדר, אז קודם כל, את לא תתקשרי על כל דבר. יכול להיות שבאמת הארגון יכול לחיות עם הונאה של 50 אלף שקל, עם 200 אלף שקל. אבל מסכום מסוים, בואי נחשוב עליו, איזה סכום נראה לך עם הארגון שלך, קצת יודעת מה ההכנסות שלך, ומה ההוצאות שלך, ומה היכולות שלך. בואי נייצר איזושהי הבנה לגבי הנושא הזה. ונגדיר נועל שתואם את הסטנדרט שלך. יכול להיות שבעוד חצי שנה זה ישתנה. אולי כי תרוויחי פתאום יותר, ואז הסכום יראה לך מגוחך. יכול להיות שיתחלפו אנשים. יכול להיות שפתאום תהיה איזושהי תקינה חדשה שתחייב משהו נוסף. לא יודע. אבל בואי תגדירי נכון להיום את המצב, ותבדקי את עצמך בעוד תקופה. הבטחת מידע, אמרתי לכם קודם בהקשר של גם התקפות הכופר. התקפות הכופר של היום נראות אחרת לחלוטין מאיך שהם נראו לפני שנתיים. למה? כי פתאום נוספו כל האלמנטים של ההצפנת מידע,
ושל ההדלפת מידע, זה כבר לא רק השבטה. זה לא רק אני משבית לך את הארגון ותשלם לי כופר. זה אני משבית לך את הארגון ותשלם לי כופר, ואם לא תשלם את הכופר, אני אצפין לך את המידע. ולפני חצי שנה, אני חושבת, נוסף אלמנט חדש. אם לא תשלם לי את הכופר, אני כבר נכנסתי למחשב שלך, ואני יודע מה העדפות הפורנו שלך, ואני יודע מי המאהבת שלך, ומה המשכורת שלך, וכמה שילמת לגן של הילד, או את מי שיחדת, או את לא משנה מה, ואם לא תשלם לי, אני אחשוף את הדברים האלה. ואז הם מייצרים גם לחץ על מנכ״ל החברה, או על מנהל בכיר אחר בחברה, שמעודד את החברה כן לשלם את הכופר. זאת אומרת, אנחנו בסופו של דבר... זאת אומרת, בלי שהם ידעו, מעודד אותם בשביל שלא יחשפו מידע אישי שלו. בדיוק, הבן אדם שכרגע נשחט, לא יבוא ויגיד, תקשיבו, סוחטים אותי, אז בואו תשלמו, הוא יפעיל את ה... במיוחד אם הוא סמנכ״ל כספים שיש לו גם אפשרות לחתום. אפרופו מה שאנחנו רואים עכשיו מעילה של, עם הסיפור של אתי אלון. זה לא שונה ממה שעושים תוקפים בצורה, פשוט בצורה דיגיטלית. גם אתי אלון, אם היה במקרה שלה עוד מורשה חתימה למשל, בהקשר, בעברת הכספים, או אם היו איזשהו סכומים שמעל סכום מסוים, נדלק דגל אדום במחשב של, של המנהל שלה, זה היה נמנע, אבל אז מי חשב על זה? גם אני, שאני אומרת לך את הדברים היום, זו חוכמה מאוד גדולה, זו חוכמת הבדיעבד, כי אנחנו בעצם לוקחים את האירועים, רואים מה קרה שם, ובעצם מנסים להבין איפה אפשר היה לתקן את זה. לי יחסית קל היום לבוא באופן יחסי, כן, תמיד הדברים מאוד מאוד דינמיים, קל לי באופן יחסי לתת עצות לגבי איך כדאי לנהל את האירוע הזה, או איך לנסות לנהל את תפיסת הסייבר הארגונית, וכמו שאמרתי קודם, לדבר על החוסן הארגוני, כי ראיתי לאורך השנים כל כך הרבה אירועים וכל כך הרבה תהליכים, שאני כבר יודעת פחות או יותר מה חסר היום במרבית הארגונים, כדי ש... אבל גם אני לומדת כל הזמן. הלינקדין שלי, אני אחרי כל אירוע סייבר שמתפרסם בעולם, אני שולחת הודעה למנהל אבטחת מידע או למנהל מערכות מידע באותה חברה, אומרת לו, היי, נעים מאוד, זה מה שאני עושה, אני נת מרון, בלה בלה בלה, אני אשמח להבין מה קרה אצלך. ולנסות ללמוד ולטייב מהאנשים שעברו את זה עכשיו, להבין מה השתבש אצלם. כי רק ככה אפשר, זה תחום כזה שאם את לא לומדת אותו כל הזמן, כי התוקפים כל הזמן מתעדכנים. הם כל הזמן משכללים את השיטות שלהם, הם כל הזמן מחפשים עוד דרכים. אז אין דרך להגיד, עשיתי את זה פעם אחת ולכן זה נגמר. אז זה למשל לשאלתך הקודמת, אם זה... שאלת לגבי, לא GDPR, אם זה לא, אם משהו שצריך, עשיתי פעם אחת או לא זוכרת, זה משהו שצריך לחזור, בעצם לנהל אותו בצורה שוטפת, כמו שמנהלים משאבי אנוש, וכמו שמנהלים את סיכון משפטי, וכמו שמנהלים כל סיכון בארגון, כי היום סיכון סייבר הוא סיכון קונקרטי לכל דבר. ואגב, גם ביטוחי הסייבר, ואני אגיד לך את מה שאני אומרת, אני לפני שנתיים אמרתי, חד משמעית לא צריך ביטוחי סייבר. חד משמעית לא צריך. היום אני כבר אומרת, רגע, בוא ניתן לחברת הביטוח עוד קצת, לצבור עוד קצת ידע, עוד קצת דאטה, אולי בעוד רבעון, עוד חצי שנה, יהיה קצת יותר על מה לדבר איתם. למה? כי לפני שנתיים חברת ביטוח, כגוף עסקי לחלוטין, כל מה שעניין אותה הרי זה רק להרוויח, להגדיל את הרווחיות שלה. אז היא הסכימה והיא הציעה פוליסת ביטוח סייבר לכל מי שרק נשם בסביבה, ואחת הדרכים שלה למשוך את הקהל הייתה, לא משנה מה יקרה, אנחנו נשלם לך הכל. אז בהנחה שיש להם אירוע, שניים, שלושה, על 3,000 לקוחות חדשים, שכל אחד משלם 100,000 שקל או 100,000 דולר פרמיה, אז את יודעת, הם עשו רווח לא רע. היום הם כבר לא אומרות את זה. זאת אומרת, גם הן מתחילות להבין שהשיטה הייתה נכונה לאז, וזה לא בהכרח נכון להיום. אפרופו, שירבית. ושירבית היה ביטוח סייבר. זה עזר לה? לא רק שזה לא עזר לה במוכנות שלה, אלא היא, במאי האחרון, היא סגרה את הפעילות שלה. אז הדברים האלה הם מאוד מאוד דינמיים כל הזמן, כי אנחנו לומדים כל הזמן. גם מה שאנחנו מדברים היום, תראו את השיחה הזאת בעוד חצי שנה, שנה, אתם תראו שחצי ממנה לא רלוונטי. למה לא רלוונטי? כי כבר יודעים דברים חדשים. עכשיו, שאלה נוספת, נגיד הארגון כמו קופת חולים, מכבי, שמחזיק נגיד
הפנים של הפציינטים שלו, הוא מחויב לאיזה שהם כללים שהם יותר מחמירים מאחרים, או שזה תמיד אותם... אז יש את היפה, בארץ היפה עוד לא מיושם עד הסוף, היפה זו הרגולציה, רגולציה כחוק, מחייב, של שמירה על הגנת הפרטיות בגופים רפואיים, בארץ זה לא מנוהל עד הסוף, רק היום היא פרסמה בכלכליסט כתבה על אירוע דלף מידע מאוד גדול בכמה גופים שקופות החולים הם חלק ממנו. אז... הבנתי. אז לא. בכלל הנחת היסוד היא שבאמת, אל תאמינו לאף ארגון שאומר לכם שהוא מוגן לחלוטין. אגב, מהסיבה הפרוזאית הבאמת אידיוטית לפעמים, שאנחנו בו משתמשים היום באמירה מאוד מאוד בוטה ונכונה. אין ארגון שלא יותקף, זה כבר לא שאלה של אם, זה שאלה של מתי. אבל הנקודה היא אגב, אני אומרת שגם אין ארגון שהוא נוסף על זה, שזה לא שאלה של אם, אלא שאלה של מתי, זה גם עניין של, יכול להיות שהארגון מותקף עכשיו, פשוט את עדיין לא יודעת. כמו שקרה באמת בשירבית, שהם ישבו שם משהו כמו שבוע, כנראה חודשיים, במערכות שלהם, והם לא ידעו את זה, עד שהאירוע התלקח, עד שהתוקף לא בעצם... חשף שיש לו את הגישה למידע, אף אחד לא ידע שקורה, שיש שם משהו. אז אני אומרת, יש גם את הגופים האלה שבאמת עוברים אירוע סייבר כרגע, הם פשוט עדיין לא יודעים את זה, ויש את הארגונים שעברו אירוע סייבר ויעברו עוד אחד. זה לא מחסם אותך מכלום, אפרופו קורונה. תמיד צריך עוד חשוב. עינת, תגידי, הגישה שלך של סייבר רזיליאנס, היא בעצם מה היא אומרת? שאין לנו שליטה מלאה על זה, תשכחו מזה, אבל עדיין יש מה לעשות ולהסתגל ולנווט באותו... מה בדיוק השיטה שלך? אני אהיה הכי פשטנית. בסדר? זה אולי יישמע... זה אולי יישמע אפילו רע. אני מזהירה מכינת הקרקע. כשדיברתי קודם, לא זוכרתי אם דיברתי פה איתכם. כשאנחנו מנהלים את העסקת העובדים, יש לנו נועל קליטת עובד ונועל סיום עובד. נכון? בכל ארגון. תופס טיולי וכאלה, אנחנו מכירים את זה. תתפלו לשמוע בכמה ארגונים עובד יכול לסיים את העבודה שלו, ואף אחד לא ינהל אותו. הוא ילך עם הלפטופ הביתה, אתה צוחק, אה? הוא גם לא עוזב את המתחם, אני אומרת. לא, זה פשוט, אנחנו מכירים את זה, זה באמת אחד הדברים, אפרופו כמו מאגרי המידע שדיברנו קודם על משהו שיש את זה במשאבי אנוש, זה דברים שהם קורים, רק אף אחד לא עוצר רגע להגיד שנייה, מה זה אומר? אני מבקר את הדבר הזה אצלי, אני בודק, עכשיו כשאני מגיעה לארגונים, ואני אומרת בואו נבדוק רגע מה המצב אצלכם, אם אנחנו רואים שיש נועל, אבל אף אחד לא אוכף אותו, ועובדים שסיימו עבודה כבר שנתיים לא בחברה, ועדיין, הם עדיין, כתובת המייל שלהם פעילה, בואו נתן לכם דוגמה, בסדר? אתם שמעתם את החלב על אירוע דלף המידע שהיה לפני שנה וחצי בפייבוקס, בדיסקונט, נכון? לא זוכרים אותו? לא. זיכרון קצר יש לאנשים. לפני כמה זמן זה? ינואר שנה שעברה. שזה היה בלוק, שאי אפשר היה להיכנס לזה? לא, היה אירוע דלף מידע מאוד חריג, משהו כמו 2 מיליון רשימות של כל לקוחות פייבוקס דלפו החוצה. היה אירוע די דרמטי בהקשר הזה, אפרופו רגולציה וכאלה, פייבוקס זה גוף שהוא תחת בנק דיסקונט, זאת אומרת, איפה הרגולציה הפיננסית הייתה פה? לא ממש עזר, אבל... איך עלו על הסיפור הזה? האירוע הזה לא נחשף ככה סתם. יש בחור בשם בוב דיאצ'נקו, שהוא האקר לבן. האקר לבן זה מהחברה הטובים שמזהים פרצות ומרימים טלפון לארגון, אומרים, זיהינו אצלך בעיה, בוא נעזור לך גם לסגור אותה. בשונה מהאקר שחור, מהבלקט, שלא אכפת להם, הם מחפשים באמת רק את הפרצות. ואז מה שאותו בוב דיאצ'נקו שרק את הרשת בצורה אקראית לחלוטין, כמו שהוא עושה כנראה כל הזמן, והוא אגב מוצא הרבה מאוד דברים, והוא הצליח, והוא בעצם זיהה שיש שרת שנמצא בפאבליק, ברשת הפתוחה. הוא נכנס לשרת, והוא התחיל לגלול בו, והוא מגלה לא רק את כל הדאטאבייס, הוא מגלה את כל רשימת העובדים ואת האדמינים, הוא יכל לעשות מה שהוא רוצה שם.
אבל הוא בחור טוב, אז הוא שלח מייל ל-20 אנשים שהופיעו כאדמין, פייבוקס. 20 כתבות. והוא שלח את מה שנקרא הסגרה. אני מעדכן אתכם, זיהיתי את השרת שלכם פתוח, בכתובות האלה והאלה, תפעלו. ואף אחד לא יגיב לו. והוא שלח את הפנייה הזאת עוד פעם, כמה ימים אחר כך, ואף אחד לא יגיב לו. ואחרי כמה ימים הוא שלח שוב. ואז יום אחד עובד לשעבר של פייבוקס, שבאמת כבר שנתיים לא היה בחברה, הרים טלפון למישהו שהוא מכיר בפייבוקס, לאחד המנהלים, ואומר, תגיד לו, למה אני ממשיך לקבל מיילים של פייבוקס? אני כבר שנתיים לא אצלכם. אמרו לו, וואלה, לא יודעים. אז אמר להם, אז תסתכלו על המייל הזה ששלחו לי, וטפלו בזה, כאילו, שיפסיקו להציק לי. ורק אז הם הבינו שיש להם בעיה. זאת אומרת, אם אותו עובד לא היה מתעצבן פשוט על זה שהוא ממשיך לקבל מיילים מהמקום עבודה הקודם שלו, אף אחד לא היה עולה על הסיפור בפייבוקס עד איזושהי נקודת זמן אחרת. עכשיו, זה כולה היה לפני שנה וחצי. אני מבטיחה לכם, בכל ארגון שתשאלו ותהיו, יגידו לכם, בטח, הכל מנוהל אצלנו, הכל פרפקט. נביחות. יגידו לכם שהכל מנוהל והכל תקין. המציאות היא שזה לא עובד ככה, שזה לא נכון. שבכל ארגון שאני באמת מגיעה ובודקים, היום הייתה לי עוד שיחה, באמת, כאילו, הדברים שאתם, זה חלק מהיום, יום באמת הכי שגרתי שיש. הייתה לי היום שיחה עם אותו יועץ שספרתי לכם, שחיבר ורצה לדבר עם, אפרופו ביטוחי סייבר. והוא מספר לו, אותו בן אדם, תקשיב, בשיחה עם עינת, פתאום גילינו שאנשים יכולים עם אותה סיסמה להתחבר לכל מערכת ה-CRM והפיננסית של הארגון. עכשיו, למה זה קרה? כי לפני 3 שנים הם היו ארגון של 5 עובדים, והייתה באמת סיסמה אחת. מאז הם קצת גדלו והם כבר נהיו 200 עובדים, אבל אף אחד לא חשב לנהל את זה. אז הגיעו למצב שלפני 30 שנה בעבודה שלי, ששוב, אני לא האקרית ואני לא מתעסקת עם הטכנולוגיה, אלא פשוט שאלתי את השאלה הבסיסית, בגלל שאני יודעת שיש כמה וקטורים יותר מועדים, ושיש כמה דברים שהם קצת יותר בעייתיים. שאלתי, תגידו, מה מדיניות החלפת הסיסמאות אצלכם? אז אמרו לי, מה זאת אומרת? עכשיו תבינו, חברה של 200 עובדים, זה בדיוק אותו גודל של שירביט. זה לא חברה קטנה. וכשאין מדיניות ניהול סיסמאות, וכשאין מדיניות התכונת תוכנה, אז נורא קל לתוקף לבצע את המתקפה. אני אתן לכם ככה שוב עוד כדוגמה קטנה מהאירוע בשירביט. בשירביט קנו מערכת שנקראת פורספוינט, מערכת דלף מידע, שאמורה למנוע דלף מידע. מערכת מאוד מאוד יקרה אגב, זה באמת הרולס רויס של המערכות, היא מערכת סופר איכותית. השקיעו בה הרבה מאוד כסף כי גם הרגולטור מבקש, הרגולטור מחייב שתהיה מערכת למניעת דלף מידע. ונחשו מה עשו איתה? כלום, בטח לא השתמשו בה. יבגני יודע, אני יודעת. מה, לא התקינו? חיברו אותה, אבל לא חיברו למערכות. זאת אומרת, התקינו את המערכת, אבל לא חיברו אותה לכלל למערכות הארגוניות. עכשיו, שישבו שם התוקפים, בחודשיים האלה שהם העבירו את האינפורמציה, הם בהתחלה הוציאו קבוצת מסמכים, ראו ששום דגל לא מורם, הוציאו עוד קבוצה, הגדילו את הנפח של המסמכים שהם הוציאו, שום דגל לא מורם. עכשיו, שתבינו שאם רק היו מחברים אותה, על ההודעה הראשונה היו מזהים שיש פה בעיה. לא, אולי צריך יותר מזה. יותר מזה, אני אגיד לכם, היה שם VPN, כשיתנו לעבוד מהבית בקורונה לפני שנה וחצי, כולנו בעצם קיבלנו גישה ל-VPN, אני עצמאית, אז לא קיבלתי, אבל כל מי ששכיר קיבל גישה ל-VPN, וכך הוא יכל להתחבר לרשת הארגונית שלו, נכון? עכשיו, בשירביט, בינואר שנה שעברה, זאת אומרת, התחלנו את הקורונה במרץ כזה, נכון? יצאנו לעבודה מהבית באזור מרץ, כבר בשבעה בינואר, חברה בשם פלס VPN, דיווחה על זה שיש לה פרצה במערכת שלה, והוציאה תלי הבטחת מידע. זאת אומרת, היה כבר את הפתרון לטפל בבעיה הזו, שנוצרה שם.
מישהו בשירביט חשב להתקן את העדכון תוכנה הזה? האירוע בשירביט התרחש בדצמבר 20. הדיווח על הפרצה המוכרת ב-VPN היה בינואר 20. שנה שלמה. אני אתן לכם עוד סיפור בשירביט, עוד דוגמה. חכה, זה רק הדברים הקטנים. הרגולטור, שוב, יש רגולציה, יש דרישה חוקית לגבי עמידה בדרישות סטנדרטיות של הבטחת מידע. הרגולטור מחייב את הגופים שהוא מפקח עליהם לעבוד עם שירותי סוק. סוק זה שירות מנוהל שנותן, שבעצם מאפשר איזושהי בקרה על כל התעבורה ברשת. אפשר מרחוק לראות מה קורה ולנהל את זה. עכשיו נכון, זה שירות מאוד מאוד יקר, הוא עולה הרבה מאוד כסף, הוא יכול להגיע למצב של 20-25 אלף שקל בחודש. אז ארגונים מחפשים לחסוך, מה שירביט עשתה? אתם רוצים לנסות להיאמר? נתנה את זה למישהו חיצוני? לא, היא פנתה למישהו חיצוני, זה חלק מהשירות, אבל שירביט במקום לקחת את השירות במלואו, אמרה, אנחנו נשלם רק על ראשון עד חמישי, 8-5. כי תוקפים, לא תוקפים בסופי שבוע, או ב-10 בלילה, או בחגים. הם תוקפים רק בשעות העבודה. אז הנה בבקשה עוד דוגמה יש רגולציה, יש חקיקה, יש דרישה ברורה. אז מה? אז לא סתם שירביט נסגרה. מה? היא לא סתם נסגרה, כי תבינו שבאפריל אגב, וזה אחד הדברים באמת המדהימים בסיפור הזה, אני כל הזמן מדברת על, שאלת קודם תניה, על דרמת החוסן הארגוני, אני כל הזמן אומרת שצריך להבין מה זה סיכון הסייבר, ולכל ארגון, יש כמה סיכוני סייבר בסיסיים, דלף מידע, השבתה, גניבה של המידע, הפצה שלו, יש כל מיני דברים, אבל לכל ארגון יש כמה סיכונים שהם ייחודיים לו. המידע אולי המסוים שיש אצלו, מפעל שצריך לייצר, לשמר איזושהי המשכות עסקית, או ניהול רצפת מוצר, מלאים, עניינים. לכל ארגון יש את הסיפור שלו. יחד עם זאת, יש כמה דברים שבאמת הם כמעט בסיסיים, הם כמעט טריוויאליים. וצריך לבצע אותם. עכשיו, אם אתה לא מבצע אותם, אתה חשוף לתביעות ייצוגיות, לכנסות מרגולטורים. אמנם בארץ הרגולטורים עדיין פחות קונסים, אבל ה-GDPR למשל קונס ובאגרסיביות. אנחנו יודעים שיש כל מיני השלכות של הדבר הזה. אחד הדברים היותר משמעותיים זה הכסף שצריך להשקיע בלנהל את האירוע הזה. זאת אומרת, לנהל אירוע סייבר זה הרבה מאוד כסף. בגלל זה אמרתי קודם, כשאותו בן אדם אמר לי, אני רוצה לדעת מה אני עושה ב-48 שעות הראשונות, צחקתי, כי 48 שעות זה כבר game over לחלוטין. אין לך עם לדבר, אתה צריך את הזמן, את ה-10 דקות הראשונות כדי להבין מה קורה, כי ככל שאתה זה יותר מוקדם, ככה יצא לך יותר, המצא שלך יהיה יותר טוב. ואז מה שקרה בשירביט, במשך 4 ימים כנראה, דיווחו להם, והיו כל מיני עניינים סביב האירוע, ידעו שקורה משהו, אבל הם לא עשו כלום. ואז הם הביאו צוות, כשהאירוע כבר התפוצץ, היה צוות תגובה שהגיע, ואז הוא הוחלף בצוות אחר, ו-to make a very very long story short, באפריל השנה, שירביט בדוח הרבעוני שלה, כי היא מחויבת בלהגיש דוח, בעצם מסביר, די דברים הנביחות האלה, בדוח שלה הסבירה, שהיא נאלצה למחוק, היא הייתה אמורה להרוויח, לסיים את שנת 2020, עם 26 מיליון שקל, רווח, והיא סיימה אותה עם 800,000. כאילו באמת, תנו למספרים לשקוע רגע ולהבין את גודל האירוע. מ-26 מיליון שקל ל-800,000 שקל. זאת אומרת שמבוטחים פיזית עזבו אותה בגלל זה. מבוטחים, אגב, זה לא רק המבוטחים, זה קודם כל הכסף הגדול שצריך להשקיע בבן צידי. סורי. שומעים אותו? שזה רק אני. אנחנו שומעים, הוא גם אומר שזה סיפור מזעזע בטח, הוא גם מזועזע מכל הסיפור הזה, אבל בואי רגע ככה, קודם כל זה עולם... אז רגע, שנייה, אני רק אסגור שנייה, גם את השאלה הקודמת שלך ואני אתן לך את השאלה הזו.
אז מה שאני בעצם אני באה ואומרת ועוזרת ארגונים, זה מצד אחד לאפיין איתם נכון את הסיכונים שלהם. בנצי, בואי נע, די, בוא אליי. בואי נע לפה, אליי. בוא. די, הבנו, בואי נע. מצד אחד, בוא. די, די. מצד אחד, לאפיין איתם את הסיכונים שנכונים, לזהות נכון את הטריגרים מראש, כדי לקצר את זמני התגובה לכל אירוע שיכול לקרות, וגם להכין את צוותי התגובה ואת המענה שלי לאירוע, כדי שגם לא יעלה לי את ההון שהוא עולה בזמן אמת. כי במקרה חירום תמיד הדברים עולים יותר יקר. אתם תשלמו על פחית קולה במדבר 500 שקל, למרות שהיא עולה 5 שקל בסופר. ככה זה עובד כשצריך משהו. אז חוסן ארגוני זה קודם כל לדעת איך אתה מכין את עצמך מראש לכל התרחישים האלה, לסיטואציה, ואז כשזה כבר קורה, היכולת להגיב היא הרבה יותר יעילה, ויעילות מתבטאת גם בכסף, וזה משמעותי. אז בעצם את מגיעה לחברות ונותנת את הייעוץ הזה של איך לבנות את התהליכים בארגון? כן, איך לזהות נכון, איך להגדיר נכון, כי שוב, מה שהצליח לא בהכרח נכון במקומות אחרים, וגם לפעמים גם באמת השאלות הטיפשיות האלה שאני שואלת, על מאגרי המידע למשל, או... שעולה מצרות, מה שנקרא. מה? לא, תוך כדי שאת מדברת, אני מחשבת בראש כמה דברים אנחנו לא מובטחים בהם. נכון, אגב, זה מה שקורה. זאת אומרת, הנה, זה בדיוק גם הדוגמה שתתתי קודם, מאותה שיחה על הסיסמאות. כי זה כאילו נשמע לנו, עשינו את זה. או תשובה שאני רגילה לקבל מהרבה ארגונים, יש, עשיתי איזו. עכשיו, זה נכון, האיזו מדבר על זה. האיזו מבקש להגדיר מדיניות של סיסמאות, בהתכונת תוכנה, ושל אנשים, יש את ומודעות. אז מה? זאת אומרת, אם זה היה מספיק, לא היינו רואים אירועי סייבר. העובדה היא שאנחנו רואים אירועי סייבר. אנחנו רואים שגם יש יותר ויותר. זאת אומרת, או שלא מתייחסים ברצינות השאלות האלה בתקינה, או שהלקוחות עצמם, הארגונים שאמורים לבצע אותם, לא עושים אותם בצורה יסודית עד הסוף, או שהם כל כך עסוקים באמת בכל כך הרבה תהליכים מורכבים אחרים, שאיכשהו דווקא הדברים האלה נראים להם הכי טריוויאלי והם בסדר, אבל דווקא הם הדברים הבעייתיים. תגידי לי שאלה סתם האחרונה שלי להיום, כי באמת אני לא מסתכלת של שאלות, כי זה כל כך מעניין. VPN, אם אני באמת מחוברת לארגון שלי ב-VPN, זה גם יכול לפגוע במחשב הפרטי שלי, נגיד? תלוי מה את עושה. אם למשל את עובדת באותו מחשב, עם אותו מייל, או אם את שולחת לך, אני למשל, עם כל המודעות שלי והכל, אני שולחת לי המון המון קבצים, דרך קבוצה טלגרם עצמאית שפתחתי לעצמי, עם עצמי. אז אני שולחת לי הרבה דברים מהטלגרם בסלולרי לטלגרם במחשב. אז את יודעת, פעמים יכול להיות שכן, יכול להיות שאני אעביר לעצמי איזשהו נזק תוך כדי. אבל יש לי כל מיני אנטי וירוסים וכאלה, שאני גם משתדלת לא לגלוש למקומות שאני לא מכירה. אז קודם כל זה סיכון שכולנו מנהלים אותו כל הזמן, וכולנו צריכים לקחת אותו בחשבון, פשוט להיות מודעים אליו, לא צריך לפחד מזה, לא צריך, פשוט להיות יותר מודעים, ולחשוב על הדברים האלה. אז אני מנסה באמת לא לגלוש למקומות שאני יודעת שהם קצת יותר מועדים, ולהיות באתרים מאוד ברורים ומסודרים. בקובץ שכבר העברתי, אז הוא קובץ שהוא לגיטימי, שאני יודעת שאין עליו, אני מקווה שאין עליו שום דבר, כי בסופו של דבר גם קובץ תמונה, את ואני, שאנחנו לא אנשים טכנולוגיים, כנראה, אני מניחה שאת לא אדם טכנולוגי כמוני, אנחנו מסתכלים על, על, על תמונה שנשלחת אלינו, ואנחנו רואים תמונה. אנחנו רואים את הכלב, את הנוף, אנחנו רואים תמונה. בן אדם שהוא טכנולוג, והוא מבין עניין, או תוקף, או בכלל, ההקר שיודע להתעסק, תמונה היא מביאה לו, מאפשרת לו המון המון מידע. יש בתמונות מטה דאטה מטורף. מהמיקום שבו התמונה צולמה, דרך איזה, באמצעות איזה מכשיר היא צולמה. עכשיו, תביני שאם אני יודעת, מה הכתובת שבה התמונה צולמה, ואיזה מכשיר, ובאמצעות איזה מכשיר היא צולמה, ומתוך זה גם יש לי גישה עכשיו לאוטלוק שלה, סליחה, ליומן שלך, ואני יודעת איפה היית, ועם איזה אנשים נפגשת, אז אני כבר יודעת לקשר. וואי וואי, אצלי ממש יהיה להם משעמם ברמות קשות, אבל בסדר. אבל זה בדיוק העניין, יכול להיות שאת חושבת שאת משעממת, אבל את רק הפרוקסי להגיע למישהו יותר מעניין. הבנתי. זאת אומרת, זה לא בהכרח חייב להיות רק דווקא את.
או, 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 או שוב, כשגם כן הרבה ארגונים אמרו לי, את מי אני מעניין? אותו ארגון עם הסיסמאות, זה משרד באמת יחסית קטן, 200, לא, שוב, לא כזה קטן, אבל באופן יחסי, 200 עובדים. ואמרו לי, את מי אנחנו מעניינים? מה אכפת למה? אבל בסופו של דבר, מתקפת צד ג' שרשרת ההספקה, מחפשת בדיוק את הדברים האלה. מחפשת בדיוק את אותי, שאני באמת, כאילו, אדם אחד, את מי אני מעניינת, אבל מצד שני, אני מכירה כל כך הרבה אנשי הבטחת מידע, ויש לי חברים פה, ואני מגיעה לכל מיני הרצאות וכל מיני גופים. אז את יודעת, דרכי הם יכולים להשיג אינפורמציה על המקום, אולי גישה אפילו למקום. כי אי אפשר לדעת מה אני עושה עם הטלפון, הרי הטלפון זה מחשב לכל דבר, או אם אני נמצאת עם הלפטופ, או בכלל, אם עכשיו ניהלתי איזושהי תקשורת, עם בן אדם שהזמין אותי לבוא אליו לארגון, והוא סדר לי אישור כניסה. ותוקף יושב אצלי אחרי במחשב, הוא לא צריך אותי את עינת, הוא רק רוצה דרכי להגיע לאותו ארגון. זה חלק מעשה של אנג'ינירינג שהוא עושה כדי להגיע לשם. אז הדברים האלה, אנחנו נמצאים באמת בעולם לא חדש במובן של הבטחת מידע, אולי חדש ברמת המודעות לאנשים כמוך, כמוני, שהם כאילו, את יודעת, לא חיים את זה ביום יום שלהם. בגלל זה אנחנו הבאנו אותך. לא, אבל... לא, באמת, אני רציתי להביא אותך בגלל זה, כי לא בדיוק מכירים את זה באופן כללי, וברמת הלימודים שלנו אנחנו כבר לקראת הסיום, וגם לא ממש דיברנו על זה, בגלל זה רציתי להביא אותך. האמת היא שזה חידש המון, טניה, זה באמת... אני שמחה קודם כל שהיית פה בעצם, את יודעת מה, עינת, אנחנו אמנם מעט, ואנחנו דיברנו על זה, כן, שזה יכול לקרות, בגלל החוסר מודעות הזה. אבל אני שמחה שטלי ויבגני פה, כי הם באים מעולמות מאוד שונים. טלי באה משיווק, יבגני מאוד טכנולוגי, ומספיק ששני אנשים משני העולמות האלה הגיעו ויספרו את הבשורה וימשיכו את הקו הזה, זה כבר טוב. קודם כל, לי אין שום בעיה. אני אמרתי, אני יכולה להיות כמו שלמה ארצי בלפני 40 שנה, להופיע מול שני אנשים בצוותא. הכל בסדר, אין לי בעיה עם זה. להפך, אני מרגישה כמו בשיעור פרטי, זה מעולה. לגמרי. אני גם אמרתי לעינת, את יודעת מה, גם אם אף אחד לא יבוא, אנחנו פשוט נעשה הקלטה של השיחה שלנו, כי חשוב לדבר על זה, וחשוב לתעד על זה, וזה הרצאת חובה. מה שמדהים בזה, זה גם כן טוב, אז ויש אין לנו DPO בחברה, כן, כי החברה שלי קטנה מדי, בקושי עכשיו רק נכנס מנהל מערכות מידע, היום נכנס. רגע, שנייה, בואי רגע נשים את זה. קודם כל, יש כל מיני שירותים של DPO לחברות קטנות. שנותנים כאילו מה מבחוץ כאילו? כן, אבל גם אני לא רוצה שזה יישמע כסוג של המלצה כרגע, כי אני לא מכירה באמת את הפעילות שלך. אוקיי. תרצי, תספרי לי אחר כך, אני בשמחה אחבר אותך לגורם שהוא יכול לך אולי את האינפורמציה יותר מדויקת, שנכונה לגודל שלך. את לא צריכה לקפוץ מעל הפופיק ולעשות עכשיו דברים שהם מוגזמים, בואי. כן. יש דברים בסיסיים שצריך לעשות אותם, וזה בסדר. כל אחד צריך לעשות את בהתאם לגודל שלו. אבל כן, אם את מחזיקה נתונים של אזרחי האיחוד האירופי, את חייבת לשמור על עצמך, חד משמעית. כן, זה בוודאות אני הולכת להעביר את המסר הזה הלאה לאנשים. גם ככה שהיא ישבה איתנו ודיברה איתנו, המרצה על ה-GDPR, הבנתי כמה דברים אנחנו לא עומדים בהם, וזה מטריד. באמת, אני, למרות שזה מוקלט, סליחה, אני, באמת, תקראו את הפוסטים שלי בלינקדאין, אז אתם תבינו כמה אני באמת נורא ביקורתית כלפי התחברתי אלייך, כן, עכשיו שלחתי לך בבקשה. אני גם שיתפתי כמה דברים שלך אצלנו בקבוצה, אז אני אגיד, הלוואי והרשות להגנת הפרטיות תהיה מפחידה כמו ה-GDPR, כי באמת ה-GDPR הוא לא מוותר. ה-GDPR זה הרי חקיקה שנכנסה לתוקף, היא כבר בפועל, ממאי 18, כשעדיין הם אפשרו לאנשים 3 שנים להיערך אליה קודם, זאת אומרת, הם כבר מ-2015 עובדים עליה. אז אם את היום ב-21 עוד לא עומדת בסטנדרטים, ומחר יקרה לך איזשהו אירוע כלשהו, שמישהו יתלונן עליך ויגיד, הנה, יש פה הפרה, אני כאזרח, זה מסוכן לך. אז קודם כל תבדקו את זה ברמה משפטית. יכול להיות שתקבלו חוות דעת שאומרת אתם פטורים. וזאת אפשרות. אבל תבדקו את זה.
אל תשאירי את זה באוויר, כי אמרתי גם קודם, מתקפות קורות כל הזמן, יכולה לקרות לך מתקפה כרגע. אז קודם כל, שתהיה לך איזושהי חוות דעת משפטית לגבי מה, אם את אכן צריכה, ואם את צריכה באיזה רמה. אוקיי. שוב, לא צריך להגזים, אבל כן לפחות לבדוק את הדברים, כדי לא להגיע למצב שאם חס וחלילה קרה משהו, אז את חוטפת, זה יכול לקרות. מדהים. אני חושבת שהתכנסנו לתוך הכותרת של המפגש שלך, שאת הגדרת בהתחלה, I see cyber X, כן, אני כל דבר אני רוצה תרחישים. בדיוק. אז עכשיו, לא רק את רואה, גם אנחנו, וטלי, ומי שיקשיב להרצאה הזאת, למפגש הזה, לשיחה הזאת, גם בטוחה שיתרשם, ואני מחברת את ה... כותרת שלך, עינת, שאת נתת, לא אהבת את הכותרת שלי, אני בכלל לא אזכיר אותה. לא הבנתי אותה. היא לא הבינה, אני אמרתי, אני הגדרתי את זה כעיוורון לשינוי, כי למדנו אצל מיכל שפירה את העניין הזה, ועינת לא התחברה לזה, אבל אני, כן, כי בעצם, מה זה אומר? זה אומר ש... קורה משהו ואנחנו לא רואים את זה בעצם. זה כמו שאמרת, זה יכול להיות בדברים הקטנים המתקפה, אבל בגלל שאין לנו את היכולת לזהות את זה, אז אנחנו מפספסים את זה. אז, אבל זה לא משנה איך נגדיר את זה, העיקר שנבין שזה חשוב, וזה בעצם גם מאוד דומה למה שטלי אמרה היום, שזה כמו קורונה, ואנחנו צריכים, חשבנו שהקורונה תיגמר והיא לא נגמרה, ואומרים לנו אנחנו צריכים ללמוד לחיות בצל קורונה, אנחנו צריכים ללמוד לחיות בצל מתקפות סייבר, כי זה לא הולך להיעלם, להפך, זה יתפוס תאוצה ככל שיהיה יותר קידום טכנולוגי, והוא רק יעיץ, אז מודעות, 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 ולקרוא את הדברים האלה, להכיר באמת, תקראו את הדברים של עינת, ולא רק, פשוט להבין מה יכול לקרות, פשוט שתהיו מודעים, זה הכל. תודה רבה, עינת. עינת, המון תודה. בשמחה. ממש נהננו. בשמחה, בכיף. שמחה חשובה. תודה, תרגישו חופשי לשאול באמת גם אחר כך. כן, נשאל. כן, עינת ממש מאוד אוהבת לענות ולשתף. אני רק צריכה שיגידו לי שרוצים לדבר על סייבר, ואני לא מפסיקה, אני... מאוד קל להשיג אותה ככה. תודה רבה, עינת. כן. ביי, נתראה. ביי, ביי.